הפועל ירושלים ושלווה המשיכו גם בחג החנוכה האחרון את המסורת היפה וארוכת השנים של אירוח ילדי שלווה במשחק הקבוצה. שמע, הפועל לפני שנים רבות קיבלו על עצמם להביא את ילדי שלווה לשווים ושווים במשחקים שלהם. במשך הזמן הפכו להיות אוהדים כמו כל אוהדים, שרים את השירים, כולם מעריכים אותם, והם דווקא בשנים האחרונות הפכו להיות הקמיה של הקבוצה. החיבור הזה נותן להפועל בנק יהב ירושלים לא פחות ממה שאנחנו מעניקים למפעל הנפלא הזה. זה חלק מהמחויבות שלנו לקהילה הנפלאה הזאת בעיר ירושלים, ומה שאנחנו יכולים כדי לעזור, אנחנו פה. ילדי שלווה הגיעו לאולם הביתי החדש של הפועל והתקבלו כרגיל, כשווים בין שווים. גם הם עודדו אחרי כל סל של האדומים. בהפסקת המשחק הגיע הרגע השיא שלהם כאשר עלו יחד עם קבוצת הנוער של המועדון אל הפרקט. לפני שנתיים החלטנו במחלקת הנוער של הפועל ירושלים להקים קבוצת כדורסל לילדי שלווה. הקבוצה הזאת כבר רצה שנתיים, עוברת אימונים קבועים אחת לשבוע, וההתקדמות שלהם היא מדהימה. הצבנו להם רף מאוד מאוד גבוה, לא מתייחסים אליהם כילדים חריגים, אלא כילדים שיכולים להגיע לכל ההישגים בדיוק כמו ילד במחלקת הנוער של הפועל. אלה לא ילדים עם צרכים מיוחדים, אלא ילדים מיוחדים שצריכים קצת העזרה שלנו והכוונה, וככה הם מגיעים להישגים עצומים. שפו גדול להפועל ירושלים, אני כבר עונה שנייה חלק מזה, וכן ירבו כאלה יוזמות. אני חושב שאתה יודע, אני בטוח שבאיזשהו מקום ההתרגשות של הילדים לבוא לפה ולעשות איתנו הדלקת נר ולצפות במשחק שווה בשבילהם המון המון. במהלך המשחק נערך טקס מרגש על הפרקט עבור נציג ילדי שלווה. אולם שלם מלא באוהדי כדורסל התרומם כדי להודות לשלווה, עמותה שהיא כבר מזמן חלק מהפועל בנק יהב ירושלים.